היי בנות, היום אני הולכת לדבר על נושא של פריימרים. שואלים אותי הרבה פעמים, מה זה פריימר? נכון שאתם נתקלות לפעמים במצב שהנקבוביות שלנו הן פעורות ואנחנו רוצות שהמייקאפ יישב קצת יותר טוב. בשביל זה מגיע הפריימר. הפריימר הוא בעצם איזשהו סרום ולפעמים אפילו משחתי משהו שאנחנו מורחות על הפנים לפני המייקאפ. הוא איכשהו סוגר את הנקבוביות, מחליק אותם, מייצר שכבה שעליה המייקאפ מונח יותר טוב. המייקאפ, אם כמובן אנחנו משתמשות בפריימר איכותי, המייקאפ נשאר יותר זמן על הפנים, והפנים נראות חלקות יותר. כאילו השתמשנו באיזשהו מסנן, כמו שאנחנו מעלות תמונה עם מסננים של בלר, של טשטוש, אז זה מה שהפריימר עושה. עכשיו אני רוצה להמליץ לכם על הפריימר, באמת ניסיתי הרבה פריימרים, אבל אני רוצה להיות ממוקדת ולהמליץ לכם על הפריימר הכי טוב שניסיתי, ואני לא היחידה שחושבת שהוא נפלא. אני כבר שמעתי הרבה ביקורות ביוטיוב מבלוגריות אחרות שמדברות עליו, ואני רוצה להציג אותו לפניכם. טאדאם! זה הפריימר. הוא פריימר של חברת טארט, כפי שאתם רואות, והוא נקרא Clean Slate Timeless Smoothing Primer. זה מה שרשום פה. הפריימר הזה, אם אני ככה אראה לכם, הוא יותר משחתי. יש פריימרים נוזליים מאוד סיליקוניים, למשל כמו של סמשבוקס, כמו של מייבלין, כמו של לוריאל, שאתם יכולות לראות בסופר פארם. זה סוג אחר של פריימרים. הפריימרים האלה הם ממש נוזליים לחלוטין, הם עשויים מסיליקון דימתיקון. אתם יכולים לראות את המרכיבים האלה רשומים, אם אתם מסתכלות על המרכיבים של המוצר, הם רשומים בהתחלה. אני פחות אוהבת את הפריימרים מהסוג הזה, אני מרגישה שהם יותר נוזליים, הם קצת כמו תחושה של שומנים, והם פחות אוטמים את הנקבוביות, והם פחות מחזיקים את המייקאפים שאני ניסיתי לאורך זמן במהלך היום. המייקאפ יותר נוזל. זה, אם אתם רואות, הוא יותר משחתי, אתם רואות, הוא עבה, יש לו כזו תחושה עבה. אני לקחתי כמות די גדולה, אני פשוט אמרח את זה, אני אראה לכם איך מוכרים מעורכים את זה ואיך המייקאפ נראה מעל זה. פשוט הופכות את זה, שמות את זה באזור של הנקבוביות הפעורות, שזה אף בדרך כלל, אזור הלחיים הרבה פעמים אזור עם נקבוביות פעורות. ואצלי גם האזור הזה יש בו נקבוביות. ככל שאנחנו מתבגרות, זה מצחיק, יש קצת שוני, אנשים הרבה פעמים שואלים אותי על הנקבוביות בגיל 40, 47 כמו אצלי, מה פתאום יש לנו נקבוביות פעורות? הרי בגיל הזה כבר יש אזורים שמתחילים להתייבש בגלל שינויים הורמונליים וכולי, אנחנו מתבגרים. זה לא אותם נקבוביות פעורות של בחורה בת 20 שהעור שלה מאוד שומני. כן, העור שלך יכול להיות נורמלי אפילו עד יבש ועדיין נקבוביות פעורות, וזה למה? כי טונוס האור, המוצקות שלו, המתיחות שלו, אם אפשר לקרוא לזה, האור כבר לא מתוח, האור כבר לא מתוח כמו שהוא היה. ובגלל שהוא לא מתוח כמו שהוא היה, אז המעט רפיון הזה גם יוצר נקבוביות פעורות שנראות יותר לעין. ולכן אנחנו מתבגרות, ולחלקנו לא היה נקבוביות כל כך פעורות, והן נוצרות עם השנים. ולשם כך אנחנו משתמשות במוצרים מהסוג הזה. אז אני עכשיו מרחתי את הפריימר ואני אעשה קלוז-אפ שתראו איך אור הפנים שלי נראה. מי שמכירה אותי ביומיום, ויש לא מעט צופות שמכירות אותי, הן יודעות שאני נאבקת בנקבוביות הפעורות בדיוק כמוהן, ויש ימים שכן אני לא שמה את הפריימר הזה, אני בוחרת לנסות אולי מוצרים אחרים. בסופו של דבר אני גם נמצאת פה ביוטיוב בשביל לנסות כל מיני דברים, ולכן הן יודעות, הן רואות אותי, הן יודעות שיש ימים שבהם אני מסתובבת עם נקבוביות פעורות, ואני מקווה שראיתם שבאמת האור נראה די משי, והנקבוביות כמעט ואינה נראות. הכל בזכות המוצר הזה. אני כמובן שמה לכם לינק למטה, ואתם תוכלו לרכוש אותו. אני הולכת עכשיו למרוח את אחד מהמייקאפים שלי, ואתם תראו איך זה נראה גם עם המייקאפ.
אני בוחרת מייקאפ שנמצא בסופר פארם די בזול, הוא עולה 50 שקלים, הוא נקרא Fit Me של חברת מייבלין, והוא מט and poreless, זאת אומרת יש לו גימור מט ושהוא אומר לנו שהוא poreless, כלומר שהוא בא לעזור גם בבעיה של הנקבוביות. אני לוקחת קצת מהמייקאפ על גב כף היד. אני משתמשת בידיים היום, בלי ספוגיות. כמו ששמתם לב, מרחתי את המייקאפ שלנו עם הידיים, תפחתי נקודות ותפפתי אותו לתוך הפנים די בקלות, וכמובן לא שכחתי את הצוואר ואת הדקולטה, כך שלא ייווצרו מצבים שיש לנו בעצם שני צבעים. אז אנחנו פשוט יורדים עם המייקאפ עד לאזור הזה, כנ"ל גם לגבי לחויות וכולי, אני תמיד אומרת. ובכן, ככה נראות הפנים שלי עם הפריימר והמייקאפ הזה. אני אקרב אתכם קצת. זהו בנות, זה מה שרציתי לספר לכם היום. רציתי לעבור אתכם על נושא של מה זה פריימר ואיזה פריימר אני ממליצה ואיך הוא נראה ברגע שמורחים אותו מתחת למייקאפ. זה הבסיס של האיפור. מפה אני עוברת לסרטון נוסף. אני הולכת להמשיך עכשיו להתאפר, לשים סומק, שימר, לבנות את ההצללות לפנים וכמובן עיניים, שפתיים וכולי. אם אתם רוצות לראות את הסרטון הבא, אתם מוזמנות ללחוץ פה, אתם תכף תראו את הבאנר, קופץ לכם עם הסרטון הבא. אם אתם רוצות לשאול אותי איזושהי שאלה, אתם מוזמנות לרשום לי בקומנט למטה, וכמובן לעשות סאבסקרייב וללחוץ על הפעמון כדי לקבל את ההודעות על הקליפים הבאים שלי. מעבר לזה, אני מקווה שיהיה לכם יום מקסים, ואני אשלח לכם הרבה אהבה. ביי!